ערב טוב לכולם, ואנחנו, יש לנו איזה שתי נקודות להשלים מהשיעור הקודם, נעשה את זה בשתי דקות על מה שדיברנו, ואת הדברים האלה אנחנו נשלים ואחר כך נעבור לדף הבא. בכל מקרה, מייק, בכל מקרה, אם הוא לא חוזר אליך, אני צריך את הדף הזה תוך 10 דקות. כלומר, אם 10 דקות הוא לא חוזר אליך, שמישהו הולך לצלם אותו. שיצלם, שזה יהיה להמשך השיעור, כי חייבים את המקורות מול העיניים. טוב, לענייננו. בשיעור הקודם ראינו... מה? בסדר? בשיעור הקודם ראינו את רש"י הראשון על התורה, שבו בעיקר התמקדנו, זה היה כבר השיעור השני, בנושא של רש"י הראשון לתורה, שבו התמקדנו בטענות שרש"י מעלה, בטענת ליסטים אתם, מהגויים שהם הליסטים הכי גדולים, אז הם הבאים וטוענים כלפינו ליסטים. אז ראינו שהמקור לכך נמצא בלוב, בכתובות עתיקות, ששם כבר כתוב על שני עמודי שיש, שאנחנו מלליסטים, אנחנו מהעם שיהושע הליסטים גירש אותנו. פחות או יותר, אני לא זוכר כרגע את הציטוט, את הציטוט המדויק. ברי כידוע, חז"ל אומרים בירושלמי שהגרגשי פנה והלך לו להיכן? לאפריקה. אז ראינו את הטענה הזאת, ודיברנו על כל מיני דברים, ובסוף התמקדנו, מי שיפתח את הדפים שנמצאים לפניכם, תן לי איזה דף אחד שאני מסוכרנים על אותו דף בדיוק, אז תפתחו בבקשה זה הדף הראשון, זה הדף השני, טוב, נעשה את זה... שנייה, לא, למה הדפים האלה? טוב, נעשה את זה בעל פה, לא משנה. זה על סוג, כן. ראינו במקורות החיצוניים. טוב, איך אני אעשה את זה בעל פה. ואז ראינו לדברי הרב חרל"פ, יותר נכון לפני הרב חרל"פ, שכל רש"י, מה הוא אומר? שאם יאמרו אומות העולם מישראל, תסתכלו בדף הראשון שלכם, יש כאן שם את רש"י, שאם יאמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם, שמה שכבשתם, שכבשתם ארצות שבעה גויים, הם אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך היא, הוא בראה ונתנה לאשר ישר בעיניו, ברצונו נתנה להם וברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. כלומר, במילים פשוטות, הגויים טוענים ליסטים ואנחנו עונים להם. שואלים האחרונים, והזכרנו אותם, שואל הרב חיים קמינסקי בספרו, בספרו זיכרון חיים על התורה, היה מתלמידי החוזה מלובלין, חי נולד בשנת תקל"ד 1774 ונפטר בתרח"ד 1864, אנחנו מדברים כבר לפני כמעט קרוב ל-200 שנה, כן? לא בדיוק, אבל למעלה מ-150 שנה. ואז הוא שואל, מה? איזה מין טענה הזאת? אין, זה לא בדפים. אמרתי, כל הדפים נעלמו, לא יודע. היה כאן דברים... הנה, רגע, רגע, אמרתי שיש קלסר. אז בואו נראה עכשיו, הנה, יופי. מצוין, תתקשר אליו, תגיד לו שהוא לא צריך לשלם. תתקשר למייק, תגיד לו שהוא לא צריך לשלם. מי שיודע מה המספר שלו? אני? אני לא יודע מה המספר של מייק. זה עוד מעט, רגע, זה עוד מעט, עוד דקה. עוד דקה. אבל הנה, יש לכם כאן את הדפים שיהיו מול העיניים שלכם. הנה, הדפים האלה, תחלק את הדפים האלה לאנשים. בסדר? יפה. אז כל מי שרוצה... אני לא, הטלפון שלו פה, הטלפון שלו פה, כן. תעברו, עכשיו בדף שאתם, רגע, רבותיי, בדף שאתם מקבלים, עמוד 6.
בדף שאתם מקבלים, בדף שאתם מקבלים עמוד 6, כולם איתי? בעמוד 6, אז כתוב שם בעמוד 6 הכל תלוי בנו, כולם איתי? הכל תלוי בנו. חבר'ה, בנחת, בנחת, בלי לחץ. שואל הרב חיים קמינסקי, נקרא את דבריו כדי שניכנס לעניינים. איזה עמוד 6? עמוד 6, כן. שואל הרב חיים קמינסקי כך. קשה, איזה תירוץ יש כאן לגויים? ראשית, הם לא מאמינים בהשם. כלומר, אתה בא וטוען שמה הם באים ואומרים? שאם יאמרו אומות העולם, אז אנחנו נגיד, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא תנה לאשר ישר בעיניו. זה טענה יפה בבית המדרש. רגע, עוד שנייה. קודם כל, בפשט, נכון? אם אתה תלך... גם לא בפשט, הם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא. יש כאלה שאוהבים עבודה זרה. בסדר, רגע, נדבר על זה. דיברנו על זה בשיעור הקודם, אבל אתה צודק. אבל קודם כל, הטענה הראשונה, קודם כל, חלק מהם אלה לא מאמינים באשר. תלך לרוסים, ומה תבוא ותגיד להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא, מלחמת האוקראינים, ותגיד להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא, אז מה הם יגידו לך? אתה מבין מה זה לרעיון? מה אתה מדבר, נכון? לא אמרתי כל הגויים, אני אומר חלק מהגויים, בסדר? זה טענה ראשונה. ובית, הוא שואל, ואם הם מאמינים, הייתה זאת תשובה הגונה אחרי שכבשנו את הארץ וישבנו בה. אולם עכשיו, אחרי שגלינו מארצנו והם יושבים בה, ואנו באים ובתביעות, הם יאמרו, על מה מיוסדת תביעתכם? כל... על מה... לך אין, אני פה נכנס ככה, זה גם זה לי יש. על מה מיוסדת... על מה, על מה מיוסדת על מה מיוסדת תביעתכם? כל הארץ של הקדוש ברוך הוא היא וברצונו נתנה להם, וברצונו נתנה לכם, נתנה לנו. אם ניקח לפני שהוקמה מדינת ישראל, איזה מין טיעון זה? אתם אומרים שהארץ היא של הקדוש ברוך הוא והוא נותן את זה לאשר אשר בעיניו. איפה אתם עכשיו? אתם בגלות, נכון? מי נמצא בארץ ישראל? הליסטים. הגויים, הליסטים. אז מה, מה, מה אתם רוצים? כלומר, מה, מה, מה הנקודה כאן? הטיעון שלכם מה הוא? הוא לא נכון, אתם אומרים, אנחנו, בוא, אני זורם איתך, לשיטתך. מה הנקודה כאן? ולכן אומר הרב, ולכן אומר הרב קמינסקי, שהתירוץ הוא שהטענה מכוונת לעם ישראל עצמו. שאם יהיו בתוך עם ישראל אנשים, שיהיה להם הרהורים שזה לא הארץ שלנו, ויש להם, הם מאוד מאוד ליברליים, והם מאוד מאוד מה? והם מאוד מאוד מוסריים. והם יבואו ויגידו, תשמע, אנחנו לא הכי בסדר, אנחנו לא פה, לא שם. אז זה הטענה היא מכוונת כלפי מי? כלפינו, כלפי עם ישראל. שאנחנו נאמין שמה? שזאת הארץ שלנו. ואם אנחנו נאמין שזאת הארץ שלנו, ואין לנו פיקפוק שזו הארץ שלנו, אז ממילא מה יקרה בהמשך? אז אנחנו נוכל מה? נוכל לשכנע את האחרים. ברור? כן. זה לא מתקיים במציאות. כי כל אלה שהם חלק מאיתנו, וחוזרת השאלה, זה לא בבית המדרש, אבל בחוץ. כל אלה שהם לא, הם בדיוק הפוך, הם בדיוק ב... אז זה דיברנו בשיעורים הקודמים, אני הבאנו את דוקטור יעקב הרצוג, שהוא היה מנכ״ל משרד ראש הממשלה בזמן המפאיניקים, בזמן המערך, והוא היה יהודי דתי.
הוא היה בן של הרב הרצוג, היו לו שני בנים, אחד חיים שהיה אלוף בצה"ל ונשיא המדינה, והשני זה היה יעקב הרצוג. הוא התעסק מההתחלה, אמרנו כאן, שהוא התעסק מההתחלה בכל הנושא של המקומות הקדושים וכל האתרים של הנצרות. הוא היה על הקו של הוותיקן כל הזמן. והוא כותב שם, בדף הראשון, והוא כותב שם, יישר כוח. מה מצאתי את זה בסוף? כאן, יש... כאן, בקלסר הכחול. כן, כן. יש שם. הנה, הנה הקלסר, הנה. לא כחול, שחור. זה שתדע. היא לא שחור, לא רואה. מה? אז בקיצור, אז הוא בא וטוען, הוא אומר, והוא היה אחר כך, הוא קיבל תפקיד, שאז בזמנו שהמדינה הייתה קטנה, זה היה עוד לפני מלחמת ששת הימים, בסוף היה מנכ״ל משרד ראש הממשלה. הוא היה יהודי שהלך עם כיפה, לא מאלה שזה, כלומר בגאון הוא, ואז הוא כותב, קראנו כפסקה שהוא אומר, הוא מביא את הרשי הזה, ואז הוא אומר, זאת טענה יפה ליהודים, אבל למה שהגויים יאמינו? אז הוא אומר, לא, תדע לך, שורש הוויכוח על ארץ ישראל הוא איזה ויכוח? דתי. דתי אמוני. דרך מה? שורש הוויכוח על ארץ ישראל הוא ויכוח דתי אמוני. ויש את המשפט שם, זה בדפים הראשונים של, ש, שגם נמצאים, אבל שחיקו את זה בהתחלה, הוא אומר, זה נשמע מאוד בלתי הגיוני, בלתי רציונלי, אבל אני העוסק במדיניות כבר 20 שנה, יודע, לא זוכר את המשפט המדויק, יודע שזאת הנקודה, ורשי חזה את זה, בזמנו הוא כתב, לפני 920 שנה, היום זה כבר כמעט 1,000 שנים. זאת אומרת, אם אתה בא ושואל, למה הם מוסיפים מרפסת בירושלים? או למה הם שמים כמה קרוונים בחברון? או למה על איזה גבעה כאן, באיזה מקום, אתה מעלה איזה נקודה, וכל האירופים, וכל אמריקה, עומד מה? על הרגליים האחוריות, וכל ההום, כל הזמן, מה יוצא? הוא רק, יש להם רק את מדינת ישראל עם כל הפשעים ועם כל מה שקורה וכו'. זה בגלל, בגלל מה? איפה זה? בגלל זה. בגלל התנ"ך. ברור? זה שורש הוויכוח. שורש הוויכוח מי הוא העם הנבחר? ואם מי זה העם הנבחר, מי זה הארץ הנבחרת? מי זו האמונה האמיתית? ברור? ולכן, כשאתה מדבר, עכשיו, דבר כזה, דיברנו אז בשיעורים, אני לא רוצה לחזור יותר מדי, אבל הנקודה, כל משרד החוץ, אני שמעתי את זה מפרופסור יהודה אליצור, לפני קרוב ל-40 שנה, כשהייתי אצלו בבית. הוא אמר, כל משרד החוץ צריך מה לעבור? שנות פאזה. צריך להשתנות לגמרי, כי אתה לא עומד על מה, אתה לא תופס את השור וקרניו, אתה לא תופס את הנקודה, את הנקודה העיקרית. אבל איך תגיד את זה במשרד החוץ, מה יגידו עליך? שאתה משיחיסט, נכון? שאתה לא נורמלי. אז קודם כל, אז הנקודה הראשונה, זה דיברנו בשיעורים הקודמים, ששורש הוויכוח הוא מה שורש, הוא שורש דתי אמוני. לכן כאן רש"י, מה מביא בשם המדרש, מה יש שורש הוויכוח על ארץ ישראל? לא שמזלזלים בכל הצדדים הביטחוניים ובכל הצדדים המעשיים, זה עוד נקודה. אבל תפוס קודם כל את מה? את השורש. ברור? זה דבר ראשון. עכשיו, הנקודה הנוספת שאנחנו הולכים להוסיף, זה שזה לא רק כלפי הטיעון הזה, כלפי הגויים, זה גם כלפי מי? עם ישראל עצמו. ש... שורש הנקודה שאני נרחיב אותה בהמשך, מה היא? שאתה צריך, כשקודם כל תהיה אתה, תאמין בצדקת דרכך, תאמין שארץ ישראל זו שייכת לך. אם אתה תאמין, במילים אחרות, אם אתה תהיה משוכנע, גם הגויים מה? גם יהיו משוכנעים. ברור? זאת הנקודה שעכשיו אנחנו הולכים טיפה להרחיב אותה. ובמקום מה שבדרך כלל ידוע שאומר את זה הרב חרל"פ, אני הבאתי כאן, אני מביא מעוד מקור, מעוד אדמו"ר נוסף,
שאת הנקודה הזאת כבר כתבו לפני כן, ויש יהודי, תמיד חכם חשוב, שקוראים לו הרב חרל"פ, שהוא הרחיב את זה יותר. שהתחלנו את זה בשיעור הקודם, ונרחיב את זה יותר. בסדר? בואו נראה את הדברים. אז במילים אחרות, הנקודה, גם מי שרוצה לראות את ה... את, ה, את הדברים האלה גם כותב האדמו"ר מאוסייתין, שהוא כותב, שנייה אחת, בוא נראה אם יש כאן עוד דפים. לא, זה הנקודה העיקרי. שנייה אחת, כן, רק אני אקרא, יש כאן שתי שורות, אז אתם יש טיפה יותר. תראו את באדמו"ר מאוסייתין. הוא גם שואל, אם אומות העולם אינם מאמינים מה שכתוב בתורה, מה תועיל תשובתנו זו? ואיזה מה, קרא איזה, קרא איזה, זה נקודה שאני אקרא. נכון. נו, קרא. נו? איפה? נו? אני באדמו"ר מאוסייתין עמוד 6, נו, איך שכתוב אוהלי יעקב. אם אומות העולם, קרא. אם אומות עולם אינם מאמינים במה שכתוב בתורה, מה תועיל תשובתנו זו? אם הם מאמינים, הייתה זאת תשובה הגונה אחרי שכבשנו את הארץ, ישבנו בה. עולם עכשיו שגילינו מעשינו, הם יושבים בה. ואנו באים בתביעות, הם אמרו, אמה מיוסדת ידכם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא היא, רצונו נתנה לכם, רצונו נתנה מכם, נתנה לנו. עולם באמת, התשובה הזו היא בשבילנו, לא בשביל האומות. כלומר, אם אומות עולם יאמרו, ליסטים אתם, אל יפול ירוחני ולא נחוש לזה, כי לשם הארץ מלואו. מלואה הוא ברע. כלומר, אומר אותו דבר האדמו"ר מאוסייתין, מי שיודע מי זה האדמו"ר מאוסייתין? לאדמו"ר מרוז'ין היו שישה ילדים, וחלק אתם מכירים, למשל סדיגורה, בוין, שם בהדלקה שיש בל"ג בעומר, זה גם כן... אז היו לו שישה ילדים, וכל אחד אחר כך היה במקום אחר, בעיר אחרת. ואגב, חסידות רוז'ין היא חסידות מאוד מיוחדת. זה חסידות שהייתה בה, הוא נכד, כלומר, אדמו"ר מרוז'ין, כידוע היה את הבעל שם טוב, ומי היה אחרי הבעל שם טוב? מה? מגיד בן עזריה. כן, מי? מגיד בן עזריה. לא שומע. מגיד בן עזריה. כן, המגיד ממזריץ', והוא היה הנכד שלו. הוא היה נכד שלו, ועבודת השם שלו הייתה שונה. הוא אמר שהוא שייך לזרע דוד, שהוא מזרע דוד המלך, ואצלו זה הכל היה מלכות. זאת אומרת שכולם היו מטענים, והיה לו ארמון גדול, היה רוכב במרכבה שמה עם איזה 12 סוסים, הכל היה במה? כמו מלכות. וכשכולם, אדמו"ר מרוז'ין. וכשכולם מה עשו? כשכולם היו גזרות, היו אומרים, היו מטענים ואומרים תהילים, אצלו היה לו תזמורת גדולה והיו רוקדים ושרים בדברים. ואחר מכן, אגב, הוא, הצאצאים שלו והוא, הם אלה שעלו לארץ ישראל, הם תמכו במה? בהתיישבות כאן בארץ ישראל, בכל הדברים, בכל הדברים האלה. מה? חסידות רוז'ין? כן, חסידות רוז'ין. בקיצור, אז הוא אחד מהילדים, ובין השאר, אז מה הוא בא ואומר כאן? הוא אומר, התשובה היא בשבילנו, שאם אנחנו, יהיה לנו ספקות, כפי שראינו לפני כן, בצדקת הדרך, אנחנו לא מספיק מוסריים, וכל הדברים האחרים, באים ואומרים לנו, מה? תדעו לכם? הארץ של השם. ואכן, את הדברים האלה למעשה כותב הרב קוק באורות. הרב קוק כותב באורות, נדמה לי אצלכם זה בדפים, זה בהערות למטה. ואם שטוחה, אני קורא רק את הדברים, תראו כאן בעמוד 6 למטה בהערה 18, וכן כתב הרב קוק באורות, אם שטוחה היא הכרתנו את עצמנו, שטוחה היא הכרת העולם את ערכנו. כלומר, אם אתה לא מאמין בעצמך, למה שמי? שיאמינו לך. ואני חושב שזה פסוק מפורש בתורה. הרי משה רבנו בא לפרעה ומה הוא אומר? הוא אומר שם, בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה?
אם העם שלי לא רוצה לקבל את הדברים שאני, שאתה אומר לי, אז אתה רוצה שמה, שפרו ישמע? ברור? אז קודם כל, הנקודה הראשונה כאן, זאת הנקודה שבאה כאן לפנינו, שבאה ואומרת, קודם כל תאמין בצדקת הדרך. והזכרתי בשיעור הקודם, שיצחק רבין היה שגריר ישראל בארצות הברית, אחרי מלחמת ששת הימים הוא ביקש להתמנות כשגריר בארצות הברית. והוא כידוע היה ידוע כראש אנליסט, כלומר אדם שמדבר בהיגיון כמו שצריך וכו'. ואז הוא התחיל לדבר עם האמריקאים, למה יהודה ושומרון, קראו לזה אז הגדה המערבית, למה היא חשובה למדינת ישראל כגבולות ביטחון וכל הדברים האלה, ושיפסיקו לעשות לנו צרות. אז הוא מעלה טיעונים וגרפים וכל הדברים האחרים, ואז הוא יום אחד משיח עם יהודי בארצות הברית ואומר, אני עושה הכל, מסביר את הכל בהיגיון, והגויים האלה, האמריקאים האלה, לא מקבלים, לא מצליח. אותו יהודי שפיקח היה, שואל אותו, ואתה מאמין במה שאתה אומר? אז הוא אומר לו, לא. אז הוא אומר לו, אם אתה לא מאמין, למה אתה רוצה שיאמינו לך? חז"ל אמרו את זה במילים פשוטות, ניכרים דברי אמת. כשאדם מדבר בצורה אמיתית, אז זה בא לידי ביטוי. כשאם שטוחה הכרתך, אז זה בדיוק אותו דבר. נקודה זו, תעברו אתכם. מעיינו בעינינו ככה גבל. מה? כן. נכון. נכון, צודק. את הנקודה הזאת הרחיב הרב חרל"פ, שהתחלנו לראות את זה בשיעור הקודם, אני רוצה להרחיב. הרב חרל"פ מוסיף, אם תסתכלו בדפים שלכם, תעברו לעמוד 6, ולא נתחיל מההתחלה, נתחיל בפסקה השלישית, והאמרה הזאת היא תדירית. כולם איתי? עמוד 6, לא בלחץ, לאט לאט. פסקה שלישית שם, והאמרה הזאת היא תדירית, בסדר? יש שם פסקה עם, בוא נתחיל כבר בפסקה שיש שם את האותיות המודגשות, וגם זאת עם מפילי הפלאות, כולם איתי? לא. מגע? לא. למה, מה הבעיה? איפה זה? עמוד 6, הרב יעקב משה חרל"פ, פסקה שלישית, עמוד 6, כאן, וגם זאת, אחרי שהוא מביא את רש"י וכו', ואז הוא כותב כך, וגם זאת היא מפני הפלאות, שלא נאמר כוח מעשיו יגיד לעמים, כי אם כוח מעשיו יגיד לעמו. כלומר, אומר רב חרל"פ, אנחנו מביאים פסוק מתהילים. בפסוק הזה נאמר, כוח מעשיו יגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. מה הנושא שרש"י מדבר עליו? שאנחנו צריכים לשכנע את העמים, נכון? אז היה צריך להיות כתוב, לא כוח מעשיו יגיד לעמו, אלא כוח מעשיו יגיד למי? לעמים. למה כתוב לעמו? היה צריך להגיד מה? להאמין. אז אומר הרב חרל"פ, נמשיך את דבריו, שאם כוח מעשיו יגיד לעמו, שאם אח ישראל יודעים ומכירים את כוח מעשיו, כבר מסתתמות טענותיהם של העמים, שאף על פי שהם בעצמם אינם יודעים ואינם מכירים את כוח מעשיו, בכל זאת כיוון שיודעים העמים שישראל מכירים את כוח מעשיו, מרגישים הם בזה את שפלותם ומכירים את תפקידם שעליהם להיכנע בפני ישראל, כמו שיהיה לעתיד שיאמרו כל הגויים, בית יעקב לך ונלך באור השם. עכשיו אומר הרב חרל"פ, הכל מתחיל בעמו. אם עמו יהיה משוכנע, גם העמים יהיה משוכנעים, הם יהיו משוכנעים. אם אתה לא משוכנע, אז ממילא מה? גם אחרים לא משוכנעים. אין כאן מילים יפות. אתה, לכן רש"י קודם כל רוצה בא ואומר לנו את הדבר הראשון. אתה בא וטוען, זו ארצנו?
ארץ ישראל שלנו, קודם כל תהיה משוכנע מה? בעצמך. אתה תהיה משוכנע, תצליח לשכנע את האחרים. עד כאן, פחות או יותר, זה מה שראינו בשיעור הקודם. ועכשיו אני ממשיך הלאה בפסקה, וביותר מיוחדת היא סגולת מצוות העלייה לרגל. כולם עצו? כן? שעל ידה מתגלה קדושת הארץ בשלמותה, שהיא מיוחדת רק לישראל ואין לעמים חלק בה. כמו שנאמר, ולא יחמוד איש את ארצך. היינו, שלא רק שלא ייקחו את ארצך, אלא אפילו איזה חמדה שהיא לא תהיה להם, כי יכירו וידעו שהארץ מצד רומות מעלתה מהם והלאה היא. כלומר, אני חוזר, מוסיף הרב חרל"פ. במצוות עלייה לרגל, כשעם ישראל עולה לרגל, נאמר, ולא יחמוד איש את ארצך בעלותך לראות את פני השם אלוקיך. אז בואו רגע נדבר על הרב שלו, על הלב שלו תחמוד. שואל אבן עזרא, איך אפשר לצוות על רגשות? לא תחמוד, זה כשהלב שלך חומד. אתה ראית איזה משהו יפה בחוץ, ראית בחנות איזה משהו יפה, אז אתה רוצה אותו. אז זה רגש. אפשר לצוות על רגשות, על דבר שקשור ועל מחשבה. לכן באמת יש ראשונים שאומרים שעליו שלא תחמוד רק אם הוא בא עם מעשה. לא, לא על רגשו בלבד. אבל אבן עזרא מתרץ תירוץ אחר. הוא אומר, משל לרועה צאן ובת המלך. רועה צאן שרואה את הצאן שלו בימי הקיץ החמים, והוא נמצא שם במדבר, באיזה מקום, על מה מחשבותיו, על מה הכל, על מה הוא חושב? הוא חושב על בת המלך שתהיה אשתו? לא. על מה הוא חושב? שהוא ימצא איזה מקום, מה? עם מים ועם צל, נכון? זה מה שבראש שלו. אומר אבן עזרא, אותו דבר עם ישראל. עם ישראל הוא בדרגה כזאת, שמה? לא תחמוד אשת רעך. זאת אומרת, יהודי מישראל שהוא בן של מלך, כן? בן של מלכו של עולם, אלה דברים שהם מחוץ למחשבתו, מחוץ לענייניו. ברור? אז יוצא שהלב שלא תחמוד הוא לב, לפי אבן עזרא, לפי חלק מהראשונים, גם על מחשבה. אומר הרב חרל"פ, מה קורה כשעם ישראל מכיר בארצו? איך עם ישראל מכיר בארצו? כל העם, תחשבו, בתקופת המקרא ובתקופת בית ראשון ושני, זה לא כמו היום, כשאתה עולה לירושלים, מה אתה עושה? לוקח את המפתח, מפעיל את מה? את הרכב, ואתה תוך שעה, שעתיים נמצא בירושלים. יהודי שהיה צריך להגיע מהצפון הרחוק או מהדרום, היה לוקח לו ימים שלמים, שלפעמים שבוע, רק כדי להגיע איפה? לירושלים, וקמת ועלית. עכשיו, היהודי הזה יוצא שכל הדרכים מלאים מהצון אדם. כל הדרכים מלאות בעם ישראל. יש לך הכרזה יותר גדולה מזו שמה? שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, כשעם ישראל עולה לבית המקדש, עולה לרגל, ברור? אומר הרב חרל"פ, במצב הזה, כשעם ישראל מכריז ברגליים, בלי לדבר הרבה, שזו ארצנו, אז הגויים אפילו מגיעים לדרגה, לא שלא רק שהם לא אומרים, לא, הם לא טוענים לסתים אתם, אלא מה? לא יחמוד איש את ארצך, אפילו במחשבה, מה הם? הם לא חומדים את הארץ, ברור? אז זאת הנקודה שיש לנו כאן. הנקודה שיש לנו כאן, כשהדברים האלה באים לידי ביטוי, אז כשהדברים האלה הם מסודרים, אז זה בא לידי ביטוי. הנקודה הזאת, אז יוצא שבתוך חוץ מלשכנע את הגויים, מלמד אותנו רש"י, שקודם כל אנחנו צריכים מה? להאמין בעצמנו ולהיות משוכנעים בעצמנו. אי אפשר לגשת ולעשות משהו בלא מה? בלא שיש לך את האמונה בצדקת הדרך.
ככה עלו החלוצים הראשונים לארץ ישראל, ככה בנו את הארץ, ככה הקימו יישובים, אין לפני שהייתה לנו מדינה, אין בזמן הקמת המדינה, ואין לאחר מלחמת ששת הימים. מי שמשוכנע, עכשיו, יש לזה מחירים, שלרגע אף אחד לא יבין. יש וורט מאוד יפה שבעל התחלת, שבעל התחלת, זה ש... שמי שהולך היום הולכים חלק עם פתיל תחלת, אז הוא זה שאמר שהמצווה הזאת היא חזרה, שהוא מצא את הפתיל תחלת. אז הוא אומר, אנחנו רואים בתפילה, עושה חדשות בעל מלחמות. תדע לך, מי שרוצה לחדש משהו, יודע, הוא ידע שמה הוא הולך לחטוף? מלחמה. לחטוף מלחמה. זאת אומרת, או... אני אומר את זה לשון חז"ל בוורט, זה בהלכה. חז"ל אומרים, כל שינוי תחילת וסת. כלומר, אם יש לך מה, אתה רוצה לשנות משהו, תדע לך שמה יתחיל להיות לך, תהיה לך כל מיני בלגן. זאת הנקודה, זאת הנקודה שיש כאן. צריכים לדעת שאתה מאמין, אז יש לזה גם מחירים. עד כאן ביחס לנקודה הזאת. מכאן אני רוצה להשלים לנקודה שאין לכם בדפים, וזאת הנקודה, ההקשר ההיסטורי שרציתי עוד להוסיף כאן. כן, יש לכם את זה בעמוד 7. בעמוד 7, רגע, צריך להיות... כן. לא, לא, לפני הכלי יקר יש שם הראשונה שנצטוו. עוד מעט נקרא את הפסקה הזאת. בסדר? כאן. יש היסטוריונים, יש גם פרשנים, אבל יש היסטוריונים שבאים וטוענים שדברי רש"י עכשיו נוסיף לכל מה שלמדנו בצד התורני גם את ההקשר ההיסטורי של התקופה. חשוב מאוד גם לדעת מתי נאמרו הדברים ועל איזה רקע. בקיצור, יש כאלה שאומרים שמאחרי דברי רש"י, והמדרש שהוא הביא, עומד גם קשר הקשר היסטורי שהיה בצרפת בימיו. מה קרה? על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על מסע הצלב הראשון, על תקופת הצלבנים, שבו הצלבנים כבשו, באו כאן לארץ ישראל, כבשו את ירושלים, הקימו כאן את מדינת ירושלים, ועל הנקודה הזאת אני טיפה ארצה להרחיב בהקשר ההיסטורי. באותה תקופה, פרשנים וחוקרים עמדו על כך, אין זה בדפים שלכם, חוץ מפסקה שעומד נקרא, שהסיבה לכתיבת פירוש רש"י לתורה נבוא מכמה גורמים. כלומר, כל אחד יודע שרש"י כתב את פירושו הגדול לתורה. עכשיו השאלה, מה המניע? מה קורה לבן אדם שמה הוא מחליט? שהוא מחליט פתאום מה לעשות? שהוא מחליט לכתוב פירוש. אז את הנקודה הזאת שהוא החליט לכתוב פירוש, אז החוקרים והפרשנים אמרו כמה הסברים. הדבר הראשון, בצרפת ובאירופה היו קשרים הדוקים מאוד בין מי למי, בין היהודים לבין הנוצרים. הקשרים האלה הובילו שהנוצרים השפיעו מבחינה דתית מאוד על היהודים. בדורו של רש"י, הכנסייה הנוצרית הגיעה לשיא כוחה, לשיא הצלחתה, גם מבחינה דתית וגם מבחינה מדינית, וכל המושלים בכל המחוזות שם בצרפת ובאשכנז, באירופה, היו תחת השפעתה. היו באותו זמן גם פולמוסים בין מי למי, בין, כלומר, ויכוחים דתיים, בין נוצרים לבין יהודים שהכנסייה עודדה אותם, וזה גם השפיע על היהודים. במה זה השפיע? שהתחילה באותה תקופה המרת דת בין מי? בקהילה היהודית. כלומר, בין היהודים היו לא מעט שמה שהתחילו להמיר דתם. גם בגלל... למה לא הפוך? מה? למה לא הפוך? למה לא הפוך? כמה... זה מה שהיה. לא, לא מה שהיה. כי אם מישהו, אם נוצרי היה רוצה להיות יהודי, אז מה אתה עושה כנסייה ישר?
שורפת אותו, לא הורגת אותו. שורפת אותו... זה האיסור. מה? זה האיסור. כן. זה היה בגבייה. מה? המרת... לא, אנשים, היהודים בגלל הצרות, בגלל הקושי, בגלל כל הבעיות, אנשים נשברים. הרי מה קרה באותו זמן? באותו זמן, המצב, אם תיקח את פרק עבד השם בספר ישעיהו, שהוא מוכה ושפל ומרביצים לו, והוא מלא מכות וחבלות. אז האבא עוד מחזיק מעמד. מה הילד אומר? מה הנכד אומר? ברור? אנחנו לא חיים עכשיו באותה תקופה, אבל תחשוב מה קורה. עכשיו, עוד תופעה שהייתה השנייה... מהאינקוויזיציה כאילו? לא, זה התחיל מהיהודים עצמם, היהודים נשבר להם. היו אחוזים מסוימים מקרב היהודים, שמה? שלא החזיקו מעמד. סליחה, מה קורה בארצות הברית או באירופה היום בכל... בין היהודים? כמה איזה התבוללות וכמה נישואי תערובת וכמה דברים יש? אנשים חיים בחברה, בסוף נשבר להם, כן? והם מתחילים להתערב, והתערבו בגויים, והם מדומים מה עשה, מה התורה, זה כתוב בתורה, זה לא אנחנו נמצאים. הרב יעקב, שם זה בגלל שהם לא לומדים בכלל את היהדות, לא לומדים... לא, לא, אני לא בא להשוות על עכשיו, אני מדבר גם אז, הצרות, הקשיים... אבל היום זה פשוט... בסדר, לא אומר עכשיו. היה עוד תופעה שהייתה באותו זמן, וזה מסעות... של צליינים נוצריים לארץ הקודש. יש כל מיני ספרים שאם בהתחלה זה היה רק כמרים או אנשים מאוד מאוד עשירים שעלו כאן לביקור, לבקר בארץ הקודש ובקבר של אותו שחיק תמיה, אז בתקופה הזאת זה התחיל להקיף את מה? גם את המון העם. לא רק, כלומר, ארץ ישראל, הנקודה של ארץ ישראל, הנצרות הטביעה את הנושא של ארץ ישראל מאוד מאוד אחד, מאוד מאוד בקרב, בקרב, בקרב ההמון, ומבחינתה ארץ ישראל היא שייכת מעלה. בשנת 1703 כבשו הסלג'וקים ממוצא טורקי את ארץ ישראל, ואז האפיפיור גרגור השביעי, שחי באותה תקופה, הוא חי מ-1073 עד 1085, אז הגה מסע צלב לשחרור הארץ הקדושה מידי הסלג'וקים, מידי הטורקים הכפרנים הללו. האפיפיור שבא אחריו, קראו לו אורבנוס השני, הוא התחיל להכין את מסע הצלב, ומסע הצלב הראשון היה בשנת תתנב 1096 למניינם. עכשיו, כל מי שמכיר זה גזרות תתנב, הנוצרים הליברליים של היום, המוסריים של היום, הם בדרך, כשהם עלו לארץ ישראל, אז הם עברו דרך מה? קהילות שום. יודעים מה זה קהילות שום? זה שפרה, רומזה ומגנצה. אז הם עברו, אם אתה הולך מאירופה, הצבא הצרפתי או הצבא האנגלי עובר שם, אז זה עובר דרך מקומות קהילות יהודיות. ואשכנזים, בפיוטים שלהם, בתשעה באב, יש להם קינות שהקהילות האלה נחרבו או שנהרגו מהם הרבה מאוד והעלו שם יהודים על המוקד. בקיצור, התחילו, כל העסק הזה יצא לדרך, וזה היה בעשר שנים האחרונות של חיי רש"י. אז חלק מהחוקרים רוצים להגיד שרש"י כתב את פירושו, כפי שנראה, כתב את, זה לא מדויק, אבל את הרש"י הראשון הזה על התורה, בעקבות מה? בעקבות המציאות הקשה שהייתה. עכשיו תחשבו מבחינה דתית מה קורה לאדם שגר בצרפת או באירופה. כל הזמן מה עושים? טובחים בו, גוזלים אותו, מענים אותו, עושים את כל הדברים. עכשיו עוד דבר קרה.
הנוצרים גם מצליחים בכך שמה? שהם כובשים את ארץ ישראל ומקימים שם את מדינת ירושלים. מבחינה דתית, מבחינה תיאולוגית, זה גורם לדור הצעיר או גורם לאנשים משבר אמוני מאוד מאוד קשה, נכון? אז בואו נקרא את הפסקה שיש אצלכם, שהביא אותה פרופסור טוויטו מאלקנה, הוא היה צרפתי, ובין השאר הוא כותב כך. אמרתי, עמוד 7, עמוד 7 למעלה, ראשונה. אז כאן המילה ראשונה חסר שם, פספסתי שם משהו, אבל וכו'. אז אני אקרא כך, שאלה זו, אני מוסיף כמה שתי שורות או משהו שלא מופיע אצלכם. שאלה זו עצמה נשארה כבר במאה הרביעית על ידי קומה פרשנים נוצריים, ותשובת רש"י שהתורה באה להתאים שזכותו של עם ישראל על ארץ ישראל מבוססת על רצונו של בורא עולם. אז בואו נקרא את מה שיש כאן. ראשונה שנצטרו, מה טעם פתח בבראשית? שאלה זו נשאלה כבר במאה הרביעית על ידי הפרופסור ההיסטורי שחוזר ונשאלת על ידי פרשנים נוצרים שונים מהביניים. תשובת רש"י, תשובת רש"י היא שהתורה באה להתאים שזכותו של עם ישראל על ארץ ישראל מבוססת על רצונו של בורא עולם. החוקר לואי סיבר את ההשערה שפירוש רש"י זה ניתן הרקע מסע הצלב הראשון. מסע הצלב נועד לשחרר את קבר ישו מידי הכופרים. הצלחת המסע יצרה אתגר תיאולוגי חמור כלפי היהדות. כיבוש ארץ ישראל בידי הנוצרים נתפס כאישור נוסף לביטול בחירת ישראל על ידי השם, וכביסוס חדש לתוקפה של הברית החדשה של השם עם הנוצרים, הלא הם ישראל האמיתי, ישראל שברוח. תשובת רש"י בא להתאים שזכותו של ישראל על ארץ ישראל אינה מתערערת בעת ים של מראות היסטוריים חולפים, שהרי היא מובטחת על ידי רצון השם. במילים פשוטות, הייתה בעיה אמונית, בעיה דתית מאוד קשה, שגרמה גם כן לאנשים להמיר את דתם, לעזוב את דתם, בגלל ההצלחה של הנוצרים בכיבוש ארץ ישראל. בא רש"י ומביא את מדרש חז"ל ואומר, לא צריכים להתרגש מזה. הארץ הובטחה לעם ישראל על ידי מי? על ידי הקדוש ברוך הוא. ברצונו נתנה לנו, ונתנה להם, או נטלה מהם. כרגע, עכשיו שהם שם, בסדר. זה כמו שאנחנו נמצאים בגלות. בהמשך מה יעשה הקדוש ברוך הוא? ייקח את זה מהם. זאת אומרת, לפי ההסבר הזה מנסה גם לקשר בין המציאות ההיסטורית לבין פירושו של רש"י. ההסבר הזה הוא לא חלק, כי אז לפי זה יוצא שרש"י כתב את פירושו לתורה מתי? בעשר שנים האחרונות לחייו, שהתחיל מסע הצלב, נכון? ויש לנו עדויות, ויש לנו, אנחנו יודעים שהוא כתב את זה הרבה הרבה לפני כן. כבר אז יצא הפירוש שלו. אז יש כאלה שבאים ואומרים שמה, שהכוונה היא, אנחנו יודעים שברש"י יש תוספות, רש"י הוסיף כל מיני דברים, זה דברים, הוסיף. אדם כותב ספר ולאחר מכן מוסיף. היה לו תלמיד שקראו לו רבי שמעיה, הוא כותב את זה, שרש"י הוסיף בהמשך, הוא זה שכתב את הוציא את הפירוש שלו וכולי, והוא אומר, אז את הפירוש הזה הוא הוסיף מתי? בעשר שנים שהתחיל מסע הצלב, אפשר להגיד את זה. אבל זה לא חייבים להגיד את זה, כי ייתכן שכפי שאמרתי, כיוון שהנצרות כבר הרבה לפני כן העמידה את ארץ ישראל במרכז, במרכז הדתי שלה, כשרש"י שמע את הדברים האלה כבר אז, שהוא כתב את הפירוש שלו, אז הוא הכניס את רש"י הראשון הזה. בכל מקרה, לפי ההסבר הזה, מה אנחנו רואים? לפי ההסבר הזה אנחנו רואים דבר אחד מאוד מאוד חיימה, שגם המציאות ההיסטורית באותה תקופה מה הייתה? הייתה קשה מאוד, והתשובה הזאת של רש"י היא גם מורידה למי שיש ספקות, דע לך כל הארץ של הקדוש ברוך הוא פונתנה לאשר ישר בעיניו.
אז כיוון שעסקנו בזה, אני אסיים בשתי סיפורים, ביחס לטענה של ארץ ישראל שלנו או לא שלנו. דוד בן גוריון, שבזמן שהוא היה, עוד לפני שהייתה המדינה וכל הדברים, אז בשנת תפרש צדיקווה ב-1936, הגיע לארץ ישראל ועדת חקירה ממלכתית מאנגליה, שהמנדט הבריטי מינה אותה בעקבות המרד הערבי הגדול שפרץ כאן, בראשות הלורד פיל. יושב ראש הוועדה קראו לו הלורד פיל. הלורד הנכבד הזה, מה היה התפקיד? אנגליה שקיבלה את המנדט על ארץ ישראל, הייתה צריכה להכריע למי לתת את הארץ, לערבים או למי? ליהודים. או ליהודים. אז מה הם עשו? החליטו, אבל אפשר, אתה רואה שמה שהם הגיעו שחילקו את הארץ לשניים, אבל אני מדבר על העיקרון, היה כאן בלגן מאוד גדול, פרץ כאן מרד, ואז הם היו צריכים להחליט מה עושים. אז דוד בן גוריון, שהיה ראש הנהגת המדינה שבדרך, מה שלאחר מכן נקרא הסוכנות היהודית לאחר מכן, הוא מגיע, ואז שואל אותו הלורד פיל, תגיד לי, איזה זכות יש לך ליהודים על ארץ ישראל? הרי כל אלה שנמצאים כאן עכשיו, רובם לא נולדו כאן. הם הגיעו מה? הגיעו מחוץ לארץ. אומר, למה הדבר דומה? לאלמוני שמגיע לבית זר וטוען שהמבנה שייך לו. כלומר, אתם רואים כבר בהתחלה בשאלות שלו מה היה הכיוון ושהוא היה אנטישמי לא קטן. אז זה הדבר הראשון, זו השאלה. דוד בן גוריון לא התרגש והוציא תנ"ך ואומר ללורד פיל, רק תחשבו מה דוד בן גוריון היום ואיפה מפלגת העבודה היום, אבל אני מדבר, לא מדבר על זה, הוציא את התנ"ך, מוציא את התנ"ך והוא אומר, זה הקושן שלנו על הארץ. ואז הוא אומר לו את הדברים הבאים. לפני 300 שנה יצאו ראשוני המהגרים לאמריקה בספינה שנקראת מיי פלאור. זו הייתה מהגרים. אז הוא שואל את הלורד פיל, תגיד לי, אתה יודע מה התאריך שהם יצאו לארצות הברית שגילו שם עד שגילו את אמריקה? מתי יצא האונייה לדרך? הסתרר שקט באולם, אף אחד לא ידע. שואל בן גוריון, תגיד לי, ואתה יודע מה התפריט, מה הם אכלו שם באונייה? אז הלא פיל, זה ככה אומר, לא יודע. אז הוא אומר לו, אבותינו יצאו ממצרים לפני 3,000 שנה. כל ילד יודע את התאריך, מתי זה? בתתוו, 15 בניסן. כל אחד יודע מה הם אכלו, אכלו מצות. וכל אחד גם יודע את המסלול. מה היה המסלול? תפתח פרשת מסעי, אז יש לך מה יהיה שם, את כל המקורות שהם עברו. ואז הוא אומר, אתה בא וטוען שאנחנו באנו לארץ לא שלנו? לא נשאנו איש מאדמתנו. אנחנו חזרנו לארץ שממנו גורשנו מה בכוח הזרוע. מיליארדי אנשים קראו את התנ"ך, כל אחד יודע מה כתוב כאן. ואז הוא אומר לו את הפסוקים האלה, לא מה שאנחנו היום. ואז הוא אומר לו, אתה יודע מה המדינה שלנו? כל מקום אשר תדרוק כף רגליכם לכם יהיה, מן המדבר והלבנון, מן הנהר, נהר פרת, ועד הים האחרון יהיה גבולכם. במילים פשוטות, גבולות ההבטחה עד עיראק ועד תעלת סואץ. זה מה שאומר בן גוריון לפני מי? מהלורד פיל. ואז כמובן הסתמו טענותם. זה בדיוק מה שיש לנו כאן. זאת הנקודה. סיפור ראשון. סיפור שני על ידי הרב מרדכי אליהו, מה שקרה לו. הרב מרדכי אליהו, כשהיה רב ראשי, שהיה רב ראשי לישראל, אז הוא היה ראשון לציון. הוא נסע עם אשתו הרבנית צביה לצרפת לביקור. אנשי משרד החוץ שהכירו את הדעות שלו,
החליטו לסגור, סגרו דיל ביניהם, מי סגר דיל ביניהם למי? אנשי משרד החוץ, שהם היו שם מהמערך, והשגריר היה מנערי פרס וכל הדברים, סגרו שם דיל ביניהם, ואמרו, הוא לא מדבר על ארץ ישראל, רק זה יהיה ביקור נימוסים. אז הרב הראשי, זה אישיות, הוא נפגש עם נשיא צרפת דאז, זה היה ז'אק שיראק. ועכשיו, כל מי שמגיע לצרפת, יש מסלול של החמים שהם עוברים. מה המסלול? אז הם צריכים לעבור במוזיאון הממלכתי של המדינה, הלובר שבפריז, ומציגים להם שם כל מיני דברים. הוא מגיע ללובר, ואז מראים לו את הכיסא של נפוליאון, ואומרים לו, זה הכיסא של נפוליאון. אני גם שואל, מי זה נפוליאון? הם שם נפלו מה... מה? אתה לא יודע מי זה נפוליאון? הוא שואל, מתי הוא חי? אז אומרים לו, לפני 200 שנה. ואחר כך הוא שואל, וכמה עולה הכיסא הזה? אני רוצה לקנות אותו. אומרים לו, אז כולם שם בהלם, השגריר הולך לקבור את עצמו מתחת לאדמה, ואז לא עונים לו. אז הוא אומר, אני מוכן לשלם כל מחיר שתרצו, גם מיליונים, אני רוצה לקנות את הכיסא של נפוליאון. אז עונה שם הצרפתי שם שמדריך, זו המסורת שלנו, זו ההיסטוריה שלנו. אנחנו לא מוכרים נכסים היסטוריים תמורת שום הון בעולם. טוב, הסיור ממשיך, הולכים עוד איזה 10 דקות, מגיעים זה מוזיאון ענק שם, ומגיעים לחדר אחר, למקום אחר, ושם יש תמונה של לואי ה-14. ואז שואל מי זה? אומרים לו, זה המלך לואי ה-14. מסתכל על התמונה ואומר, כמה עולה התמונה הזאת? אז הוא שם כבר היה לו פתיל קצר, אומר לו, כבוד הרב, זה מוזיאון לאומי, זה לא גלריה, כאן לא מוכרים. לא משנה, כמה שתרצו אני משלם. אז שוב חוזר המארח הצרפתי ואומר, זה ההיסטוריה שלנו, אנחנו לא מוכרים מה? נכסים. את ההיסטוריה שלנו. לא מוכרים. טוב, אנשי השגרירות שם, כולם אדומים, ובמבוכה גדולה, ואף אחד לא מבין, לא מבין שלא מוכרים נכסים היסטוריים, ועוד במוזיאון, לא הולך. טוב, לאחר הביקור במוזיאון, מפגישים אותו עם הנשיא ז'אק שיראק. עכשיו, אנשי השגרירות, כמו שאמרתי לכם, והוא צריך, אז ז'אק שיראק נואם, ולאחר מכן עולה לנאום מהרב מרדכי אליהו. והם סיכמו שהוא יגיד מה שהוא יגיד בעברית, כי המילה הם לא מבינים הצרפתיים, והמתורגמן יגיד מה שהוא רוצה, לא מה שהרב אומר, אלא מה? כל מיני דברי נימוסים ודברים כאלה. טוב, הרב מתחיל לדבר, והמתורגמן מתחיל לחרטט, סליחה על הביטוי, כל מיני מה? כל מיני מילים שאלה בכלל לא קשורים עם מינוסים. אבל הרבנית צביה הייתה מרוקאית והיא ידעה צרפתית. היא שומעת אחרי 3 משפטים שהרב אומר דבר אחד והוא אומר דבר שני, אז היא קמה ואומרת, הרב, הוא אומר דברים אחרים, זה לא מה שאתה אומר. הרב מרדכי אליהו מסתכל עליו ואומר לו, תחזור. קורא לרב של צרפת, לרב הראשי של צרפת, ואומר לו, אתה תרגם את המילים שלי בדיוק אותו דבר. טוב, אחרי ש... ואז הוא מספר כך. היום ביקרתי בלובר, במוזיאון הלאומי של צרפת. הציגו בפניי את מה? את הכיסא של מי? של נפוליאון. עשיתי את עצמי כאילו אני לא יודע מי זה נפוליאון, וביקשתי לקנות את הכיסא. את כיסאו. אמרו לי שנפוליאון חי לפני 200 שנה וכי הוא יקר ללב עמו ולכן כיסאו אינו עומד למכירה בשום אופן.
בהמשך הראו לי את התמונה של לואי ה-14, שחי לפני 350 שנה, וגם אמרו לי שתמונתו היא נכס לאומי שאינו עומד למחירה. ואז הרב מרדכי אליהו משאיר את מבטו אל הקהל ואל הנשיא ומגביה את הכל ואומר, ירושלים שלנו קיימת כבר 3,000 שנה, ומה דורשים מאיתנו? למכור אותה ולחלק אותה. את הכיסא של נפוליאון אתם לא מוכנים למכור, את התמונה של לואי ה-14 אתם לא מוכנים למכור, ואתם רוצים שאנחנו נחלק את ירושלים? זו ההיסטוריה שלנו, אומר בהתרגשות, ולא מוכנים. ואז כל הקהל עומד על הרגליים, מוחא לו מחיאות כפיים בהתלהבות, כולל הנשיא ז'אק שיראק. ואז הנשיא קם ואומר, אני רוצה לנאום פעם נוספת, בניגוד לכל כללי מה? הפרוטוקול. מה שיש, שבחמים יש פרוטוקול, מה שעושים. אומר, אני רוצה לנאום בניגוד לכל הפרוטוקול. ואז השגריר אמר לכם שהוא היה שמאלני, וזה אומר, בוא נצא מה שאנחנו הולכים לכתוב. אמר לנו בכלל, למה? הוא אמר לנו שהוא רוצה לנאום, בוא נשמע מה הוא אומר. ואז הוא אומר, הנשיא ז'אק שיראק כך, כולי התפעלות מדברי הרב מרדכי אליהו. פעם בחיים שומעים דברים כאלה. יש לנו מדליית כבוד מיוחדת שאנחנו מעניקים רק לנשיאים ולראשי מדינות יחידי סגולה. כעת אני מתכבד להעניק אותה לרב מרדכי אליהו. הנשיא העניק לרב את המדליה היוקרתית. ושגריר ישראל שרצה לפני רגע שהאדמה תבלע אותו, לא ידע את נפשו מרוב שמחה. מי שרוצה זה באביהם של ישראל, בחלק ב' עמוד 148. זה בדיוק הנקודה שאמרנו קודם. היינו גם אצל בן גוריון, וגם ראינו אצל מי? אצל הרב מרדכי אליהו. אם אתה מאמין, אם עמו משוכנעים, אז הגויים מה? לא משוכנעים. קודם כל תהיה אמיתי. תהיה מי? תהיה אתה. אתה תדע שזו הארץ שלך, ולא להפסיק לגמגם. כל דבר שאתם מדברים, מתחילים לגמגם, בית, שיגלם, לא עובד ככה. מישהו אומר משהו? תגיד לו את האמת בפרצוף, זה מה שצריך להיות. סיפרתי כאן לפני שתי שיעורים, כש... אחיו של הרב לאו, נפתלי לאו, היה שגריר ישראל בשוויץ, אני לא יודע אם זה היה הוא או שגריר אחר, הזמינו אותו לתערוכה, לתערוכה. ומה עשו שם? את כל הבריכה של מישהו עשיר, וכל המים היו מלאים בצבע אדום, בדם. אז הוא שואל, אומרים לו מה? הוא אומר, מה זה? אז הוא אומר, אומרים לו, זה אדם של הפלסטינאים בארץ ישראל. אז זה לא, הוא לא מתאים לנפתלי לאו, זה מישהו אחר. מישהו, עכשיו, זה קיבוצניק שנתן את הרעיון לעשות את הדברים האלה. זה לא בא מהגויים, זה בא מקיבוצניק מכאן, מישראל. אז הוא קורא למערך ושואל, הוא לידו, תפס את שניהם, זרק אותם לתוך הבריכה. וקם והלך. זהו. ברור? אתה צריך מה לעשות, אתה צריך לעמוד על שלך בצורה אמיתית. טוב, בזה סיימנו את רש"י הראשון, ועכשיו נעבור לעוד נקודה מסביב. יש עוד דבר, האנגלים הרי כבשו את סקוטלנד, זה חלק מאירלנד. סקוטלנד הם רוצים לעזוב. והאמריקאים גנבו מאינדיאנים. לא, ברור. והמקסיקנים זרקו אותם. אז זה מה שאמרנו בטענת ליסטים אתם, הרי אצלהם הכל זה מה? הכל זה בגזר, אבל האם הכל מותר ולך מה אסור, למה? אז אגב, נפתלי לאו, זה כן מופיע בספר שלו. איזה? נפתלי לאו שאל פעם, אמר, הוא היה בידידות עם שגרירים שם וכולי, אז הוא שואל אותם, תגידו לי, אתם האירופים השתגעתם? מה אתם על כל דבר עושים כאן בלגן בארץ ישראל, מוסיפים פה מרפסת, שמים כאן שתי... הרי הייתה פעם סטטיסטיקה שכל יום נהרגים בעולם כל כך הרבה אנשים, הערבים תופחים אחד את השני, האפריקאים תופחים אחד את השני. מה מעניין אותך? מעניין אותך כמה קרוונים ששמים באיזה מקום, זה מה שמעניין? אז האירופי מה ענה לו?
אתם עם התנך. אתם עם התנך. ארץ ישראל זה ארץ התנך, אתה לא מבין על מה מפריע לנו? זאת הנקודה. אבל אם אתה עם התנך, אתה קודם כל צריך לדעת מה זה תנך, מה כתוב בתנך. אתה צריך להאמין בתנך. לא להפוך אותה לספר ארכיאולוגי, היסטורי וכל הדברים האלה, או לשכתב אותה. קודם כל, מה כתוב? נו, נו, זה אנטישמי, נו. עזוב אותך, נו. אז מה? זה לפני חודש ומשהו. עכשיו רוצים תחקיר, בדקת הצילומים, את הכל של הכדור והמרחק, וזה חיילים הרגול. יש לי שאלה. אתה רוצה להיות בריא? מה אתה צריך את כל הדברים? הניו יורק טיימס יכתוב לך משהו אחר, רגע. באים אלה אנשים, אתם צמודים לחדשות כל היום וכל הלילה. אתם בכל הדברים. אז פלא שיש לאנשים אולקוס, כאבי בטן וכל הדברים האלה. מה, צריך לדעת? אני לא אומר, אני למדתי במרכז הרב, ראיתי את הרב ציודה קורא עיתון הצופה. עזוב, לא משנה, הכוונה היא מתעדכן במה שקורה בחדשות. אדם צריך לדעת מה קורה, בתוך עמי אנוכי יושב, צריך להיות. אבל לא להיות 24 שעות, אחרת מה יקרה? תחטוף אולקוס, כאבי בטן, ותצטרך לצאת משוגע, מה, אז מה שהיה, מה ההבדל בין, מה ההבדל בין הדיגיטלי לבין העיתון, מה זה משנה? מה אתה מטריש? זה... טוב, רבותיי, עזבו אתכם, עזבו. רגע, העיתונאים, העיתונות הישראלית יותר טובה? כן, הארץ. מה מעלה? הארץ, ועיתונאים אחרים הם יותר טובים? כן. אז בוא אני אגיד לך, תשמע, אני מוקלט כאן, אני לא יכול להגיד כל מה שאני רוצה להגיד, אני רק אגיד לך מה. כשאני למדתי בישיבת מרכז הרב, אנחנו מדברים עכשיו על לפני 50 שנה, קרוב ל-50 שנה, כשאני למדתי בישיבת מרכז הרב, כשדיברו עם הרב ציודה על עיתונאים, אז הוא אמר את הפסוק בירמיהו, את הפסוק הבא, לימדו לשונם לדבר שקר. אני אומר לך, לא עכשיו, לפני שהעיתונאים היו עוד נורמליים, אז אני בזמנו קראתי מעריב, מעריב היה תענוג לקרוא. יש שם כל מיני, אני מדבר על, ואני מכיר אנשים גדולים שקראו את העיתון הזה. ואז הוא אמר, אז הוא אמר. אז מה נדבר על עכשיו? אז זה היה מה שנקרא, זה מה שנקרא זמן פציעות ככה שאנשים יוציאו מהבטן. בעיקרון אתה טועה, ניו יורק טיימס מצוין, וגם הארץ מצוין. נכון, מסכים. תקרא את החלק הכלכלי, אתה לא קורא את החלק הכלכלי. טוב, רבותיי, רגע, זה לא שיעור בעיתונאות, רגע, מספיק. זה לא שיעור בעיתונאות, אנחנו חוזרים לאיפה? חוזרים למקור. טוב. עד כאן זה היה החלק הזה, בזה סיימנו את רש"י הראשון, על התורה, ואת הדף השני עכשיו, ארץ ישראל הנקודה העיקרית, תחלק להם, ותפתחו את זה, אנחנו עכשיו, יש לנו עוד שיעור אחד הקדמה לפני שאנחנו נתקדם לספר בראשית, וכיוון שהתחלנו ברש"י הראשון, ואמרתי שאני אלמד ספר בראשית, כשאני אתמקד בשני דברים, הדבר הראשון שאני... הדבר הראשון, מה? הדפים, רגע, קיבלתם את הנקודה העיקרית? לא, יום הרבה דפים, חלק את זה לכל אחד אחד. מי שרוצה, יכול לקרוא את הדפים, אני לא צריך. בתנאי שיקרא אותם. ברור. בזוזות. טוב, יאללה. רבותיי הנכבדים, בואו, אנחנו עכשיו נמשיך. יש לנו, לפני אמרתי שהשיעורים עכשיו יתמקדו בשני תחומים, מה ספר בראשית.
עיקר הדברים שאני אתמקד בהם יהיה בנושא ארץ ישראל ופרשיות השבוע בספר בראשית, וגם כן בעם ישראל, בנייתו של עם ישראל דרך פרשיות השבוע. אלה שתי הנקודות העיקריות בפרשיות שאני אתמקד. כמובן בכל פרשה יש עוד הרבה דברים, אבל ענייננו אלה שתי הדברים. אז אחרי שלמדנו את רש"י הראשון על התורה, אז אני רוצה עכשיו בעוד נקודת הקדמה לפני הספר, וזאת הנקודה העיקרית של הרב חרל"פ. הנקודה היא כזאת, כבר ראינו ברש"י הראשון לתורה שאומות העולם מתמקדות בארץ ישראל ומתקיפות את מדינת ישראל כל הזמן על כל דבר שנעשה כאן במקום. השאלה היא למה, אתה צריך להבין גם, יש היגיון, נכון? כפי שאמרתי, מה, שמת 4-5 קרבאמים באיזה נקודה, באיזה ג'אבל, זה מה שהמועצת הביטחון צריכה להתכנס עליו? אלה הבעיות שיש? או דברים אחרים? מה? אין להם באוקראינה. לא, לא רק באוקראינה, בכל מקום הזה, רוצחים, טופחים בכל מקום, אז מה? אז זאת הנקודה. אז על זה כתב הרב חרל"פ פסקה שאני ארצה להרחיב אותה ולהסביר אותה, וזה עוד שיעור הקדמה נוסף, אין לנו הרבה זמן, יש לנו איזה 10 דקות, רבע שעה, נמשיך בשיעור הבא, נתחיל היום רק ונראה את זה בשיעור הבא. אומר הרב חרל"פ ככה, אני קורא דבריו: בכל תקופה ותקופה ישנה נקודה מיוחדת שדרך הנקודה היא, אולי לפני שאני אקרא, יש לרב חרל"פ ספר שנקרא מעייני הישועה, או סדרת ספרים למעלה באמונה. קודם כל, מי שיודע מי זה הרב חרל"פ, לפני שאנחנו... הרב חרל"פ היה מגידולי ירושלים, למד, הוא היה אגב הרב של שערי חסד, הרב שלמה זלמן אורבך וכל הגדולים האחרים, היה צדיק ותלמיד חכם עצום. הכל מ... מה? כמה זמות חרל"פ? שאלה טובה. כמה שיר לקהילות פולין. חרל"פ, ראשי תיבות, חי הראש לגולי פולין. אגב, שאלו את הרב ציודה, מה זה הזה? שאמרו פעם אחת השיעורים, אמר חרל"פ, חי הראש לגולי פולין. הוא המשפחה שלו, ראשי תיבות של המשפחה שלו. שאלו אותו, מה זה הרב קוק? מה זה קוק? קוק ביידיש זה מה? מסתכל. לראות, נכון? ראייה, רואה. אבל הרב ציודה אמר, לא, זה הפשט. אבל מה זה קוק? זה ראשי תיבות, קודש קודשי. אבל קוק זה לא השם הראשון שלהם. מה? קוק זה לא השם שלהם. יכול להיות, אני לא יודע. אלא הם שם קודם. יכול להיות, אני לא יודע. לא יודע, יכול להיות. באיזה תקופה מסוימת... אני לא אומר לך שלא, אני אומר אני לא יודע. אני אומר מה שאני יודע. מה זה? בסדר, אני צריך לדאוג, לא בעיה. הרב היה בתקופה של הרב. מה? הרב פרנק. היה צעיר, כן. הרבה יותר צעיר, כן, כן, הרב פרנק היה צעיר. הרב פרנק גם כן היה מהחסידים, כן, כן. טוב, בואו נחזור לדברים שלנו. הרב חרל"פ היה מגידולי ירושלים האמיתיים. הוא היה, בהתחלה למד אצל הרב צבי מיכל, שהיה יהודי קדוש ופרוש, היה לו רק מספר מועט של תלמידים, אלא היו חבר'ה שכולם שם היו מה שנקרא צדיקים עם הרבה תעניות ותלמידי חכמים בתורת הנגלה והנסתר ברמות מאוד מאוד גבוהות. כשהרב קוק הגיע לארץ ונקשרה נפשו של הרב חרל"פ בנפשו של מי? של הרב קוק. הם היו שניהם ביחד. כלומר, הרב חרל"פ אומר, נפשי נקשרה בנפשו, ואז הוא עזב את... תחשבו, זה כל ירושלים עם כל המשמעויות שלה, ונדבק במי ברב. אנשי ירושלים, למרות שחלקם יצאו נגד הרב קוק, הרב חרל"פ היה לו מעמד מיוחד. זאת אומרת, גם עשו לו צרות, אבל למרות הכל,
למרות הכל, גם יש יצא ספר שירת הים שהנין שלו הוציא עליו כל מיני סיפורים וכל מיני דברים, ורק סתם הערה, כל זמן שהרב חרל"פ חי, למרות מלחמת השחרור, אז מה קרה? לא נהרג אף אחד בשערי חסד. והיו שם מפקזות, והיו שם חיילים, והיו שם כל החבר'ה שיצאו לצבא וכל הדברים האלה. אגב, מי ש... גם משפחת הרב בן שחר, משערי חסד, הרב שלו מזמן אורבך, זה היה... אז הרב חרל"פ היה, עכשיו, הוא לאחר מכן היה, אחרי שהרב קוק נפטר, הוא היה ראש ישיבת מרכז הרב, וגם רצו שהוא יהיה הרב הראשי לישראל, אחרי שהרב קוק נפטר, אבל אז המדינה רצתה שיהיה מישהו שרצה גם תואר דוקטור וכולי, אז הביאו את הרב הרצוג, שגם היה אדם גדול, ובסוף הוא נבחר. הרב חרל"פ היה יהודי משכמו ומעלה, בכל התחומים, הן בתחום ההלכתי, הוא כתב ספרים שנקראים בית זבול, ואין בתחום ה... ואין בתחום האמוני, והספרים שלו, בניגוד לספרים של, של הרב קוק, הם הרבה יותר פשוטים, כתובים בשפה שהיא יותר מה? יותר בהירה וקריאה לציבור, אבל זה. טוב, עכשיו, מכאן, אז אנחנו עוברים כאן לנקודה. עכשיו, הוא כתב חלק, בספיר שלו הרבה ספרים באמונה, והוא כתב גם ספר, שנקרא בשם מעייני הישועה, שזה על עם ישראל, סגולת ישראל, אנשים שהם לא דתיים, כל הדברים האלה, ועל ארץ ישראל. זה נקרא מעייני הישועה, אנחנו בתקופה של ישועה, וכל הדברים האלה. אז בין השאר נאמר שם כך. בכל תקופה ותקופה, ישנה נקודה מיוחדת, שדרך הנקודה היא מאיר כל הטוב, כל הטוב, ומתוכה מתנוצצים כל קיומי התורה והמצוות שבתקופה היא, שיודעים מהם שאם יעקבו בעד הברכתה של הנקודה היא, ימנעו בזה כל השפעת האורה והקדושה שבאה דרך הצינור על הזה. כלומר, בכל תקופה, בכל דור ודור, ישנה נקודה שהטוב, כלומר, שכל האור האלוקי, שכל הטוב בעולם, מדרכה יוצאת. וכל העניין של תורה ומצוות הוא יוצא דרכה. והגויים יודעים שאם את הנקודה הזאת, מה הם יעשו? הם יגרמו לכך שהיא לא תופיע, לא תצא מהכוח אל הפועל. ממילא, מה יקרה? אז כל האורה וכל הקדושה, כל הדברים המוכנים שצריכים לצאת מהכוח לפועל בעולם לא יוצאים. ועכשיו הרב חרל"פ נותן דוגמה מתקופת בית שני, מתקופת חנוכה, מתקופת החשמונאים. ברור? לא, בהתחלה לא ארץ ישראל. הנקודה העיקרית והמקור שממנה שאבו ישראל את חיי הקדושה שלהם בימי החשמונאים הייתה בדברים שבהם מתגלה את יחדותם של ישראל. כמו מצוות מילה שמיוחדת לישראל, וכן שבת, גוי ששבת חייב ביתה, וכן חודש, כוונה קידוש החודש, שבכוח בדין לשלוט על הטבע כדברי הירושלמי, שאם קידשו בדין את החודש ונולד ולד של שישה חודשים, הרי הוא חי, שעל ידי קידוש בדין חשוב הוא בן שבע. ועל כן הייתה כל התקוממות של היוונים לבטל השלושה הדברים. הוא נותן דוגמה מתקופת החשמונאים. בימי בית שני בתקופת החשמונאים, איך הקדושה הייתה צריכה להופיע בעולם? דרך מצוות שבא לידי ביטוי לשונו התייחדותם של ישראל. דהיינו דרך עם ישראל. ולכן היוונים גזרו על שלושה דברים. מה הדברים שהם גזרו? קודם כל מילה. הם יצאו נגד ברית מילה. מי שמל חייב מה? מוות. חייב מוות. אז קודם כל המצווה הראשונה הייתה מילה, והמצווה השנייה הייתה שבת. עכשיו שבת זה ברית, וגם מילה זה ברית. כאן זה הברית בין הקדוש ברוך הוא לבין מי? לבין עם ישראל. גם מצוות קידוש החודש זה אותו דבר,
הירושלמי אומר, הוא נותן דוגמה אחרת שלא מופיעה בירושלמי, תסתכלו בהערות, אבל הירושלמי אומר שיש בכוח בית דין לשנות את המציאות. נותן את הדוגמה. אם יש לי קטנה שהיא נבעלה בת שלוש, כלומר מישהו בעל אותה בת שלוש, אז אם היא, אם היא בת שלוש ויום אחד, אם היא בת שלוש ויום אחד, פתוליה אינם חוזרים. לעומת זה, אם היא פחות מזה, אז מבחינה גופנית, אז הקרום הפתולים יכול שוב לחדש את עצמו ולצמוח. אומר הירושלמי, אם היא נבעלה כשהיא הייתה כבר בת שלוש, ובאו בדין ובאותו זמן מה עשו? קידשו את החוד, קידשו את ה... עיברו את השנה, או הוסיפו עוד יום אחד לחודש, יוצא שאלה מעשה היא נבעלה, היא כבר לא הייתה בת שלוש, היא הייתה בת שלוש פחות יום או פחות חודש בדברים הללו, ואז פתוליה חוזרים. שואלים האחרונים, קרום פתולים שייך למה? לגוף, זה דבר מציאותי. מה זה מעניין אותי עם בית דין מה עשו? קידשו את החודש או לא? הוסיפו יום אחד לחודש או שמה? שעיברו את השנה, הוסיפו עוד חודש בשנה. זה דבר פיזיולוגי, זה דבר... לא. יש לבית דין כוח לשנות את מה? את המציאות. הוא עצמו מביא דוגמה אחרת בהלכות שבת, שלגבי אם הייתה מפולת, בין כמה היה התינוק או הילד בזמן שמה שהמפולת כיסתה אותו, אם מותר לפקח עליו את הגל, להוציא אותו או לא, כי יש בחודשים מסוימים, אם הוא בשישה חודשים אז הוא בחזקת מת, אם הוא בשבעה חודשים אז הוא בחזקת מה? בחזקת חי. ושואב, היה שם את הסיפור הזה, ולא, יש, זאת אומרת, מצוות קידוש החודש, מה עניינו? מצוות קידוש החודש, או הכוח שיש לדין, בית דין יכולים לשנות את המציאות. זה הגויים ידעו. ולכן הם עשו את כל התרגילים, כל מי שלומד דף יומי או דברים אחרים, כל אחד יודע שהיו באים העדים כדי מה לעשות, כדי להעיד מתי חל ראש חודש, הם היו שמים להם משלים בדרכים, היו תופסים אותם, כדי שמה שלא יבואו להעיד. אז בשלושת הדברים הללו, דיינו, במצוות, כפי שאמרנו, מילה, קידוש החודש ושבת, על זה גזרו היוונים, כי כאן בא לידי ביטוי מהותם של ישראל, זה הבחירה של הקדוש ברוך הוא בעמו, בקידוש החודש הוא נתן לבית דין גם את הכוח לשנות את המציאות וכולי. האחרונים מוסיפים שיש עוד משנה בכתובות, שכל הניסה תיבעל להגמון תחילה. כידוע, המשנה הראשונה בכתובות, היוונים גזרו, מי שרוצה להתחתן, הבעילה הראשונה היא דרך מי? הגמון. היא דרך ההגמון, דרך השר, או דרך הקומר, דרך הדברים הללו. למה? כי על ידי כך התערב זרע פסול בזרע מה? בזרע קודש. זאת אומרת, למה היוונים דווקא גזרו על הדברים הללו? כי הם ידעו שכל הופעת האור האלוקי בעולם, כל המציאות ש... של תורה ומצוות ותואר שיש בעולם, זה מופיע דרך הדבר הזה, זה בדור הזה. אז זה מה שאומר, אגב, בספרי החסידות, אם תסתכלו במה שיש לפניכם, בספרי החסידות, בהערה 2, כותבים ש... שהמילה חודש, שבת, מילה, אז אם אתם תיקחו את האותיות הראשונות, זה מה? חטא, שין, מן. זה תחילת השם מה? חשמונאים. כלומר, יש כאן את הרמז של מה? של החשמונאים, וזה מה שיש לנו כאן. או שזה אותיות שמן, גם כן. שרומז לחנוכה. עד כאן בדבר הזה. עכשיו נעבור לתקופה שלנו. אומר הרב חרל"פ, ובעקבתא דמשיחא, נדבר על זמנה, הנקודה העיקרית היא ארץ ישראל
וממנה נובע הכל, ומבלעדי ההתאחסות בה אין שום השפעה של קדושה בעולם. ואין פלא אם כל העמים רוצים לעכב בעד ביאתם של ישראל בארץ הקודש, והתקשרותם בה, וכל כובד ההתנגדות שלהם היא בעיקר על הנקודה הזאת. זאת אומרת, זה היה בימי החשמונאים, הנקודה של עם ישראל. מה הנקודה העיקרית בתקופה שלנו? עכשיו, הרב חרל"פ נפטר בשנות ה-50. תחשבו כבר כמה זמן זה עבר מאז. אבל מה הנקודה העיקרית בתקופה שלנו? הנקודה העיקרית בתקופה שלנו זה ארץ ישראל. כל האור האלוקי, כל הקודש, כל השפע התורני של תורה ומצוות שצריך להופיע, זה חייב להיות דרך ארץ ישראל. לכן הגויים שמנסים מה? למנוע את הופעת שם השם בעולם, לכן הם נלחמים דווקא דרך מי? דרך מי? דרך ארץ ישראל. אז ברש"י הראשון דיברנו על הנקודה כוח מעשה בגיד לעמו, ואת הנקודה הראשונה, מה שורש הוויכוח בין עם ישראל לארץ ישראל על ארץ ישראל. כאן יש לנו עוד נקודה נוספת, ובעזרת השם בשיעור הבא, מה שאנחנו נעשה בשיעור הבא, אנחנו ננסה לא הוא אמר תמה, אנחנו ננסה להבין את הלמה. למה הנקודה העיקרית בתקופתנו היא דווקא מה? היא דווקא ארץ ישראל ולא דבר אחר. אז על הדברים האלה בעזרת השם נדבר בשיעור הבא. הרב שילה כבר נמצא כאן, אז אנחנו נסיים כאן ונמשיך בעזרת השם בשיעור הבא.